תראו מפה, דוקטור גיא בכור, ג'י פלנט, היי. בוקר טוב. בוקר מעולה. דבר ראשון, קודם היה פה עמוס גלעד שלא הצליח להסביר לי למה פה רועצת אש מבורות הביוב בבירות. תראה, אנחנו לא יודעים למה, אבל זאת עובדה. וההערכה היא, כיוון שלבנון מדינה קטנה וחיזבאללה קלו בתוך מדינה קטנה ויש לו פרטנציות בינלאומיות, כן? אז הוא נאלץ לתפקד בטקטיק, באסטרטגיה, בתוך המבנה של לבנון. כנראה שמו שמה, בתוך הבורות האלה, זה באזור הדחיה. ולכן זה אמור להדליק, לחבר אותך גם לחיזבאללה. חומרים כימיים, פצצות, דברים כאלה, וזה התפוצץ באיזושהי צורה. וזה בער, ואולי אפילו עדיין בוער בחלק מהמקומות, כמעט שבוע. וואו. זאת אומרת, זה לא משהו מקובל, זה לא משהו טבעי. לא יודע, יש לך סרטונים באתר שלך של זה? יש לי סרטונים באתר בג'י פלנט, גם בטלגרם שלי יש. אני פרסמתי את זה ראשון, את התופעה הזאת בישראל. אוקיי. וזה מזכיר, אם אתה זוכר, את הדרוזים שחיזבאללה שם שם טילים באזור שלהם בדרום לבנון, וזה הסתבך. ומה שקרה השבוע עם המסעית של חיזבאללה, שבאה עם נשק אוקופטגון, שזה סוג של סם, מדמשק לביירות, ונפלה בכחלה, שזה יישוב נוצרי, והסתבך שם. זה קרה שלשום, הסתבך שם העסק, ונהרגו איש חיזבאללה, ונהרג איש של הכוחות הלבנונים, וזה כמובן מדליק שוב את האש בין השיעים לבין הנוצרים של סמיר ג'עג'ה, כלומר הדתיות. שם טוב, אני אוהב סמיר ג'עג'ה. אני פגשתי אותו בלבנון, שעוד היה אפשר, בשנות ה-80, סמיר ג'עג'ה. הוא היה חלק ממפלגת הפלנגות, יחד עם אליך בייקה, כולם רוצחים. רוצחים, הם כולם רופאים גם, כן? אבל גם רוצחים. וזה okay. מדהים לראות איך האנשים הללו חוזרים אחר כך עם הבנים שלהם והנכדים שלהם. אז מה בלבנון? בקיצור, נשים על זה ויים. הייתה איזו התלקחות, היה איזו תחושה שקורה שם משהו, ותדעך. לא, לא, לא דעך, בכלל, ההפך. אתמול ניסו לרצוח את שר ההגנה של לבנון, מוריס סלים. אבל לא הצליחו. בפעם הבאה יצליחו. איזה אידיוט לוקח על עצמו תפקיד רשמי בלבנון היום? נכון, המדינה התפרקה. ומה שקרה בשבוע האחרון, בעשרת הימים האחרונים, שהמדינות הסוניות גמרו את המדינה הזאת, את לבנון. זה סעודיה, בחרן, האמירויות וכווית, שאסרו על האזרחים שלהם להיות שם ולצאת. למה זה חשוב? כי לבנון אין לה מקורות הכנסה, זאת מדינה שמתה. אבל יש לה טיפה תיירות, גם את זה הם לקחו מהם. עכשיו, שמתי סרטון בג'י פלנט וגם בטלגרם, שאתה רואה בנמל התעופה רפיק אל-חריר של בירות, ראיתי, כן. אלפים בורחים. איזה תחושה לא נעימה לאלה שנשארים שם, כשכל מי יכול בורח. עכשיו, זה גומר את הכלכלה. כך בחשבון שנגיד הבנק היוצא של לבנון, כן? ריאד סלאמה, נעלם. ביומיים האחרונים הוא נעלם, אף אחד לא יודע איפה. מעניין כמה כסף נעלם יחד איתו. כ-250 מיליון דולר, שהוא מעל בבנק שלו. עכשיו, למה זה מצחיק ועצוב באותה מידה? כי הקפיאו את הפקדונות של אזרחי לבנון, והשתמשו בזה כערובה לבנק המרכזי, והכספים נעלמו. כלומר, האנשים איבדו את כל כספם. לכן יש פריצות לבנקים וכדומה. זה דבר נוסף. דבר שלישי שקרה, זה ההתלקחות בתוך המחנה הפלסטיני, עין אל-חילווה, שזה ליד צידון, וזה האנשים של מחמוד עבאס, אלה שאנחנו הבאנו לפה, לתוך מדינת ישראל. כן. קוראים לזה אוסלו. אז הם בקרבות עם האסלאמיסטים בתוך המחנה, והלבנונים יודעים שמלחמת האזרחים בלבנון ב-75, ואולי גם עכשיו, שני האירועים האלה זה פרץ בגלל הסכסוכים הפנים פלסטינים. ומה הנורא מכל? הם לא יכולים להאשים אותנו. הם כן יכולים להאשים אותנו. יכולים להאשים אותנו שבגללנו פלסטינים נאלצו להתיישב בלבנון, והם הפילו בסופו של דבר בפעולה כמו טרמיטים שאוכלים את הבסיס, הפילו את כל המדינה. לא היו פלסטינים בלבנון, כל זה לא היה קורה. נכון, אתה צודק, אבל הם מחזיקים אותם כפליטים, ולא נותנים להם לעבוד, ולא נותנים להם לקנות נדלן, כי הם אמורים לחזור לפה. כלומר, אם תהיה ישות עצמאית ערבית בארץ ישראל, כל הטוב הזה, הנהדר של המיליציות מלבנון ומסוריה ומתימן ומקומות אחרים, יבוא לך כאן על האולפן הזה. יהיה לנו ממש כיף. אנחנו לא יכולים בלי זה, משעמם לנו. ובאוסלו הביאו 50 אלף מחבלים למרכז הארץ. זאת אומרת, זה טמטום מוחלט. אוקיי. יאללה, בוא נדבר על דברים שקורים ממש עכשיו. מה, זה לא קורה עכשיו? לא, לא. אתמול סידרתי לך חיסול של שר ההגנה של לבנון. מה אתה רוצה יותר מזה? אבל הוא לא חוסל.
בסדר, תן להם גם לפעם הבאה משהו. אי אפשר לגמור את הכל בשיחה היחסים, אחת. היחסים עם סעודיה, לפיד אומר שלא רצוי לאפשר לסעודים להעשיר אורניום ולפתוח תעשייה גרעינית עצמאית. תראה, האמת שנמאס לי לדבר על הנושא הזה. מה שנקרא, מה שאתה רוצה לדבר? שוט, don't talk. כמה אפשר לדבר על היחסים עם סעודיה? סעודיה צריכה את השלום עם ישראל. ישראל לא צריכה את השלום עם סעודיה. ולכן אתה יכול גם לסרב. אבל זה בדיוק הפוך ממה שכולם אומרים. כולם אומרים, ראש הממשלה זקוק ליחסים עם הסעודים כדי להסתיר את שלל הבעיות שהוא מייצר פה. נראה לך, מה זה קשור בכלל לפוליטיקה ישראלית? אלה דברים שמדברים עליהם כבר שנים רבות. זה לא קשור לחלוטין. אנחנו לא צריכים את השלום עם סעודיה, תודה רבה וביי. כך מנהלים מסע ומתן. ככה אני מנהל מסע ומתן. אם אתה מראה שאתה מעוניין, המחיר שלך יורד. מה לעשות? ראיתי קריקטורות בעולם הערבי, אמרתי את זה גם קודם לעמוס, של הישראלי שמלקק את הסוליות של הסעודי, מתחנן לשלום. זה רע מאוד. כך לא מנהלים מסע ומתן, אתה אף פעם לא אמור להראות לצד שני שאתה מאוד מונע. ככה גם קונים דירה. וכתבתי פעם מאמר שלם איך מנהלים מסע ומתן. אגב, כשאתה רוצה לקנות דירה, אתה גם לא אמור להעליב אותם, את המוכרים. כי אז הם לא ימכרו לך. אתה מבין? כי יש פה כבר משהו אישי. צריך לדעת את הדברים הללו. תראה, סעודיה בלחץ. הסכם הפיוס שלהם עם איראן הוא בלוף. ואמרתי לך את זה מההתחלה, עכשיו מתחילים להבין את זה. יש להם סכסוך מחדש על הגז, על טריטוריה. החות'ים מאיימים מחדש לחדש את המלחמה. כאילו משעמם להם, ואתה רוצה שהם יעשו. ויש הרבה מאוד בעיות נוספות. ראית איך הסונים חונקים את חיזבאללה ואת לבנון, שנתפסת כמדינה שיעית. כלומר, זה גם קשור לעניין של איראן, והיא רוצה את ארצות הברית. כדי להעלות את המחיר שלה, היא כאילו הולכה לסין, אבל בעצם היא צריכה את ארצות הברית, בלי זה אין לה קיום. היא צריכה גרעין, ככה היא רוצה, והיא רוצה הסכם הגנה וכדומה, ופה אנחנו נכנסים. אין לאמריקאים, לדמוקרטים, סיכוי להעביר את ההסכם עם סעודיה בלי ישראל. כלומר, אנחנו לא רלוונטיים, אנחנו לא מרכזיים כאן. למה בלי ישראל? כי הדמוקרטים לא אוהבים את סעודיה. לא רוצים לתמוך בהסכם הזה. בן סלמן, אמרו שהוא רוצח וחשוקג'י והכל נכון. והדמוקרטים גם לא מתאים על ישראל. אז למה להם לתת הסכם ששני אנשים שהם גורמים שהם לא אוהבים, ישראל וסעודיה ייהנו ממנו? ולכן הם מנסים להפיל עלינו תנאים בנושא הפלסטינאים המומצאים, שהסעודים הם הסונים הכי גדולים שלהם. וואלה. הכי גדולים. תקרא את הספר של, את הסיפור של רסן כנפני, גברים בשמש, ותבין, הסופר הפלסטיני, שאגב, אנחנו חיסל, עזרנו לחיסולו לפני הרבה מאוד שנים, לפני 50 שנה, בבירות, ואז תבין, מה במפרץ חושבים על הפלסטינאים? במילים אחרות, אם הנשיא עכשיו היה דונלד טראמפ, היה לך הסכם שלום עם סעודיה כבר לפני שנתיים. אבל הוא לא, ויכול להיות שהוא יחזור, ולכן אני אומר, רבותיי, אי אפשר, הממשל הדמוקרטי הזה, הכושל, שכשל באפגניסטן, שכושל באוקראינה, אתה יודע, אתמול אוקראינה מפנה 37 יישובים בחזית המזרח מרוב שהתקפת הנגד שלה מצליחה, שכשל עכשיו בניג'ר, שזה חשוב מאוד גם לעניין האורניום ודברים אחרים, שכושל בכל מקום בעולם, כשל עם איראן, כן? זה לא ילך, תעזבו אותנו, אנחנו נחכה עוד שנה לממשל הבא ונעשה שלום עם סעודיה בלי לשלם אתה... מחיר, כי אני לא אשלם שום דבר על המחיר שאני לא צריך אותו. ובינתיים, חיינו 75 שנה בלי שלום עם סעודיה. זמננו הולך וקצר, בינתיים הממשל הזה, דירוג האשראי שלו יורד, הלוואי עלינו על דירוג המורד שלו, אבל בכל זאת... לא כזה הבדל גדול, אתה AA מינוס והם AA פלוס, והם כבר צריכים להיות AA. אתה זוכר, אני אמרתי לך כבר בשיחה הזאת לפני חצי שנה, דירוג האשראי של ארצות הברית, AAA, מה שנקרא מושלם, גבוה מדי. המדינה קורסת, ואני היחיד שנותן בטלגרם שלי, אני אוהב את זה, את כל הביזה שנעשית בלוס אנג'לס, העיר המתה, ובשיקגו, ובניו יורק, ובסן פרנסיסקו העיר המתה, כי הערים הללו הן קורסות, הן מתות. אם זה בסמים הקשים שיש שם, אם זה בשישה מיליון, מאגרים מסתננים שביידן הכניס מאז שנכנס, 6 מיליון, יכניס עוד 2 מיליון עד שיסיים. עכשיו, כל זה פשיעה, וכל זה ייאוש. ומספרים לנו עמק הסיליקון. אבל אתה רואה את הסרטים שלי, ואתה מבין מה זה סן פרנסיסקו, שזה מקום יואש. אז הורידו להם את דירוג האשראי, יורידו עוד. ארצות הברית משתנה. היה פה קודם אלכס קורמן, אמר שהבורסה האמריקאית עולה, הבורסה שלנו יורדת, הדולר מתחזק, הכל בסדר בכלכלה שם.
לא בסדר, דווקא אתמול האינפלציה חזרה והרימה ראש בארצות הברית, נכון שהיא ירדה, אבל באיזה עלות היא ירדה? בריבית נוראה שגומרת את הנדלן, שגומרת את העסקים, זה די דומה אצלנו, אבל אנחנו עוד רזיליאנט, אנחנו עוד מחזיקים מעמד. ארצות הברית המצב שלה גרוע מאוד. עכשיו לגבי הבורסה בארצות הברית, נכון, היא עלתה והיא מנותקת מהמציאות, כי על הבורסה גם פה וגם שם שולטים כוחות בעייתיים מאוד, אפשר לעשות מניפולציות לבורסות הללו. ולגבי השקל, נכון, יש יציאה של כספים, כי הבורסה שם חזקה, לכן אנשים הולכים לשם, אבל אתה רואה שהשקל מחזיק את ה-3.7, זאת אומרת, אין פה איזה קריסה מאוד גדולה. אני אומר לך שהשער האמיתי של השקל הוא 3.4. זה השער שצריך להיות ללא המשחקים והמניפולציות, והכלכלה שלנו מאוד חזקה, אתה רואה את זה בהרבה מאוד אספקטים. הנדלן מתחיל לחזור לאט לאט, למרות הריבית הגבוהה. בחודש האחרון המשכנתאות מתחילות לחזור, וזה כבר כמו מאי-יוני בשנה שעברה. זאת אומרת, אין פה קריסה, אין קריסה בנדלן, אם כי אכן השוק די נעצר. ברור, okay. הריבית בכל העולם היא גבוהה. תראה מה קורה באירופה את הקריסה, תראה מה קורה. אבל המצב שלנו בסך הכל הוא טוב, בתוך הזעזועים הגדולים שילכו וימשכו, okay. כי המלחמה באירופה לא נגמרת. ארצות הברית והבעיות שלה לא נגמרות. המטרה שלנו היא, בין הזעזועים העולמיים, לתפוס את הפינה שלנו בשקט, שלא ישימו אלינו לב יותר מדי. איזה שקט, הלוואי שיהיה פה שקט, טיפה שקט, טוב. פרופסור גיא בכור, תודה רבה לך. דוקטור גיא בכור, ואומרים, אני לא רציתי להיות פרופסור. אני שודרגת, אין מה לעשות, זה דברים שלא שואלים אדם.